לא נורא. אהלן, מה העניינים? מקווה שאתם מצליחים לשמור על שגרה ולעשות את כל מה שאתם, כל התרגילים השונים שאני שולח אליכם. מאוד חשוב שתקפידו לעשות מכל סרטון שאני שולח לכם לפחות פעם ביום. לא משנה אם זה סרטון ארוך, אם זה סרטון קצר, לעשות את האתגרים שאני שולח לכם, לעשות ולצלם ולשלוח לי. כשאתם שולחים אליי, אני יכול לתקן אתכם, להגיד לכם אתם עושים טוב, עושים פחות טוב, צריך לעשות אחרת, וככה אנחנו נוכל להתקדם. היום אנחנו הולכים לעשות תרגיל לשרירי הבטן. אפשר לעשות את זה על שטיח, על מזרן, על רצפה, זה לא באמת משנה, כל אחד לפי התנאים שיש לו בבית. זה בסדר לעשות את זה גם על רצפה. בסדר? גם אם אין לכם שטיח, גם אם אין מזרן, זה בסדר גמור. מה אנחנו צריכים בשביל זה? צריך בובות רכות. אפשר לעשות את זה גם עם פחיות שימורים קצת יותר מאתגר. ואני משתמש בגיגית, אפשר להשתמש בקופסה, אפשר להשתמש בסקית רב פעמית של סופר, כל אחד יעשה איך שנוח לו. התרגיל הוא כזה, אני שוכב על הגב, רואים אותי? אני שוכב על הגב, אני תופס בובה עם הרגליים. את הבובה אני צריך לשים בגיגית מעל הראש, אני צריך להרים את זה מעל הראש, ואני עוזב את זה רק כשהבובה מעל הגיגית. אני חוזר, עכשיו אני לוקח בובה מצד שמאל. אני מרים את הבובה מעל הראש ומניח בגיגית. עכשיו אני לוקח בובה מצד ימין. לוקח את הבובה, רגליים ישרות, הופ, מעל הראש ומשחרר רק מעל הראש. בובה מצד שמאל. מרים, גבוה, מעל הראש, משחרר. בובה מצד ימין. אבא, תינו על הרצפה. תינו על הרצפה, אוקיי. Thank you. רגליים ישרות. מעל הראש, עכשיו, אוקיי, אני שמתי רק 5 בובות, אז אני אוציא עוד בובה מהסל, ומעל הראש אפשר לעשות את זה 10 פעמים, לילדי גן. 2 בובות. יא? אוקיי, על פי כלל. אפשר לעשות את זה לילדי גן 10 פעמים, זה גם מגניב לעשות את זה אחים. בטוח יש לכם אחים שאתם יכולים לעשות את זה, או הורים, בסדר? אז ילד אחד מניח את הדובים בצד אחד, ההורה מזיז את הגיגית, אפשר לעשות דבר נוסף, תסתכלו איזה מגניב. אני לוקח בובה, ונניח שהגיגית בכלל נמצאת כאן. אבא, מה הבובי? תנתי אותה מלזגני. נכון. אוקיי, אז אני מרים את הבובה, ובמקום לשים את הרגליים פה מעל הראש, כי הגיגית לא נמצאת פה, אז אני צריך לשים את הרגליים בזווית, ואז לפתוח. בסדר? ואז זה עובד על שרירי בטן שונים. אז אמרנו, ילדי גן יעשו 10 חזרות, ילדי יסודי יעשו 20 חזרות, ילדי יסודי שהם חגורה כתומה עם פס ומעלה, יעשו 30 חזרות, בוגרים יעשו 150, לא סתם. בוגרים תעשו 40-50. שיהיה בהצלחה, לא לשכוח לצלם ולשלוח לי. תודה רבה.